בושה לומר את האמת, למרות שלפעמים זה קצת כואב, לפעמים זה כמו מהארון לצאת. זה לא בושה לומר את האמת. של סדאם חוסן לא הרשתה לו לפגוע בנפש חיה. אבא של הרוצח הסדרתי היה פציפיסט דימוני. מה אמא שלך רצתה? שתהיה אתה. מה אמא שלי רצתה? שאהיה אני. אמא שלי בכל מקום הכילה אותי. אבא שלך בכל מקום עשה לך בושות, בכל פעם שהיה כועס הוא היה מראה את המספר על הזרועות. אמא שלך כל לילה לפני השינה הייתה מספרת לך איך שהיא את אבא שלך פגשה. אמא של סדאם חוסן לא הרשתה לו לפגוע בנפש חיה. אבא של הרוצח הסדרתי היה פציפיסט טבעוני. מה אמא שלך רצתה?